אני רוצה לראות לכם עכשיו אפליקציה ישראלית מקסימה, רמי נשמע, זה מעין, אם תרצו, שילוב של פייסבוק ווואטסאפ, אבל למעגל אנשים מאוד מצומצם, כשקהל היעד העיקרי הוא ילדים, ובעיקר המשפחות שלהם. אנחנו בתור הורים מצלמים אין סוף, רוצים לשתף, אבל לא את כל העולם, לא רוצים שבכך התמונות יעלו לפייסבוק או למקומות כאלה פומביים. אז רמיני נותנת מין אופציית ביניים, מצד אחד לשתף, ומצד שני לעשות את זה למעגל אנשים מאוד מוגדר. יש היום עשרות אלפי משתמשים ברמיני, יותר מ1,000 גננות שאימצו את האפליקציה הזאת לגנים שלהם ומשתפות את ההורים, אבל בחודש האחרון מייסדי האפליקציה נדהמו לגלות שגם בדוביי התחילו להשתמש באפליקציה הזאת. למה לא? למה לא? לא, להפך, אבל זה פשוט היה מפתיע לראות פתאום לצד שמות כמו יונתן ודנה, פתאום פאטמה ומוחמד שמשתמשים גם באפליקציה הזאת. נפלא. הנה דברים שאמר לנו רז וסרשטיין היזם. אז מאוד הופתענו לגלות שלצד שמות כמו שיר ודנה, אנחנו רואים שמות כמו פאטמה ואחמד, אנחנו רואים שגנים והרבה הורים בדוביי משתמשים ברמיני. זה מאוד מאוד היה חשוב לנו לגלות שמשתמשים ברמיני בכל מיני שווקים שאפילו לא חשבנו, בכל מיני ארצות שאפילו לא חשבנו עליהם, וילדים הם ילדים, לא משנה אם זה בישראל, בארצות הברית, בדוביי או בכל מקום אחר. נחמד.